כן. עיריית שדרות, כן, ראיתי את המייל. אז מה רציתם? סרט תדמית. אוקיי, רגע, סרט... אטרקציות, מקומות יפים. כן. אוקיי, מחר. בסדר, אין שום בעיה. אומרים שהדרום הוא מקום שהכל קורה בו. בוא'נה גברת, מה זה נראה לך פה? כביש של אבא שלך, שביל של אבא שלך, אני לא מבין. טוב יאללה, תני לעבור כפרה. טוב יאללה, קדימה, תתקדם. שנייה, אני חוזר אליך. תתקדם. אני כאן בעיר שדרות. לא שדרות, עוד פעם צריך להגיד להם אלה, הם לא מבינים, כל פעם אני אומר להם מחדש, שדרות, לא מבינים. אתה מוכן להפסיק להפריע לי בבקשה, או שאתה רוצה גם להחליף אותי? וואלה, בכיף, אני צריך עבודה לקיץ, עכשיו אני בא. שדרות עיר קטנה, מלאה בקסם, והתושבים בה נורא חמים ואוהבים, והיא מציעה המון אפשרויות תעסוקה ובילוי. אין פה כלום בעיר הזאת. אמא! מה זה? מה את עושה פה? היא עושה סרט תגלית על העיר או משהו. תדמית! מה זה? מה הבאת אותה לפה? אתה חושב שלפה אנחנו יוצאים. נראה לך אני הבאתי אותה. באתי לעשות פיפי, יותר נקי מהבית שלך פה. שדרות עיר משגשגת ובעלייה מתמדת. אחותך משגשגת. תנו לי כבר לעשות את הסרט הזה! אז זה מה שאתם באמת חושבים על שדרות, נכון? אז לא. אין פה רק עוני, ויש פה מה לעשות. והכי חשוב, שיש אותנו, הנוער האמיתי של שדרות. ונדר!